נו, יאללה, יאללה. נו, התחלתי, זה התחיל. נו. לא רוצה פה, אז אם עכשיו רצה. בוא, אז בחדר השני, נו בוא. אבל תעשה, מי שמאמין לא צריך את זה, כאילו הכל כמו שאתה עושה למטה ברחוב. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. נו, תשאיר. נו. שמאמין לא מפחד, אני רוצה שתעשה וואו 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 ככה שאתה עושה הרבה זמן. לא, חזק. נו. אתה לא מכיר את זה. גידו לסייס, בחוץ מבקש להיות האיש הכי קרוב אליה. תגידו לסייס, לא ידסקים, אני הולך גם לנצח. זהו, זה היה אבי, הוא עצר. השכן מלמטה. נכון? שעושה כל היום וויו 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 ומי שמאמין. ופאפא. אז לא רשום אבל אביו.